בוקר טוב, יום שני בבוקר, היום 18 לשביעי, ואנחנו נוסעים לירושלים, אנחנו נפגוש את הדודה שלה, והיום שקד תצלם את כל היום. כן, אני אומר לך, אז היה משהו אחר. אני הייתי הבן הראשונים כשנכנסתי לעיר העתיקה. לא הייתי שם בכתבה 10. אז היה שינוי, זה היה, אז יכולת עם מקל לעבור את כל זה, הרבי פחד ממך כמו... היום זה שינוי, היום זה דור אחר, והיום אתה לא יודע, אפילו למנוחות של האמא שאנחנו רוצים לעלות, גם לא עולים לאחרונה. מפחד מהם. תגיד, אבל אתה זוכר, כאילו, בעצם כולכם נולדתם באותו מקום, לא? הסבא, האבא של הסבא, שני אחים, הם באו, אחד היה בגיל 9, אחד היה בגיל 5. שני הסבאות הם היו אחים. על זה, חבל שלא הבאתי לך, יש לי עיתון שכתבה עליו. על מי? על הסבא? על שני הסבות שהגיעו ארצה, ומי הם? ומה השורשים שלהם? באיזה שנה הם הגיעו לארץ? זה הגיעו עד מהעלייה הקודמת, יש לי את זה במקרה פה, חבל שלא ראיתי לך, אבל אני אתן לך, לא, יש לי, צילמתי את זה, מישהו שלח את זה לשלמה בושפם, ושלמה העביר את זה אליי. עכשיו צילמתי את זה במקרה השבוע, לתת לך אחד, אבל יש לי את זה בחזרה, כן, אני אתן לך את הדבר הזה. הם שניהם נולדו בחו"ל, ואבא שלהם נפטר, והאמא הם... הם היו בני דודים, אבא ואמא. כן. אני אומר לך, שני הסבות הם היו אחים. כן. הסבא רמו שלו היה יותר מבוגר, הסבא רם שיש לו, של האמא. רמו שלו זה היה של האבא, רמו של יוסף. של האמא יש לו. הם שני אחים. אבל הם חיו, כמו שאומרים, מה זאת אומרת יונים חיים. הכבוד אחד שהיה נותן לשני, ובייחוד גם כל הילדים שלהם היו... שניהם מאיפה עלו? אז אני מסביר לך, זה לא אוקראינה, זה על יד פינסקי, זה יש לי את ה... אתה יודע מאיפה עלו? יש את העיירה שהם התקדמו, התחילו להסתובב איתם האמא, אצל הגאונים, אצל הרבנים, הם היו כל מיני סוגים הגאונים. ובכל, איפה שהם נכנסו, קיבלו אותם בדרכים. משום שהם היו השורשים של הבור מסטולין, ומהבל שם טוב, אתה תראה את כל הכתבות, את כל העבר שלהם. עכשיו הם השתגלו בעיר עתיקה. ובעיר עתיקה שם התחתנו, נולדו להם. הם נולדו בעיר עתיקה, אז זה היה בזמנים ההם, לא היה חוץ ממסגב לדח. זה ידעו, בית חולים אחד, מסגב לדח. יותר מאוחר, כבר היה, נדמה לי, כן, האמא שלך, היא נולדה בביקור חולים. אני זוכר את פרשת השבוע, זה היה פרשת חיי שרה, שלקחו את האמא שלך, אבא הלך עם האמא המנוחה לבית חולים. גם שכינה שמה שהייתה, אני זוכר, היא נולדה בפרשת חיי שרה. כן. כן, זה אני זוכר. וככה חיו, הם עברו יותר בתקופות יותר קשות, שהם עוד היו בזמן הטורקים. הטורקים הלא שלטו פה בארץ מאוד שנים. בזמן שהטורקים היו כאן, הרבה סבלו. סבלו מרעב, סבלו שרצו שילכו לצבא, ואז חיפשו כל מיני דרכים איך להתחמק. הרבה עזבו, נסעו למצרים, אבל אף פעם אי אפשר להגיד חס ושלום על אבא, אסור לדבר. אבל אצלו היה זולת מעל הכל. אבל מה זה הזולת? הילדים? הזולת זה לפני הילדים. אז זה שעכשיו אתה מדבר איתי שיחה, אתה בר תפונה, ואני קצת מתחיל להבין,
השאלה שלך היא שאין לי מה לענות לך, למה? היום אני יודע, מה שאתה שואל אני מבין, וגם אני תמוה בדברים האלה, אבל בזמנים ההם היית בא יתום, היית רוצה לאכול בבית, היית יורד, קונה לך אצל, היה מכולת ירוחם ברנשטיין, קנית שם לחם וקופסה, בוא נגיד סרדינים, ואני רציתי את החתיכה, כמו שאומרים, הקשה הראשונה, ושפריצי גם רצתה. אז במקום לקחת אותו הלחם ולחלק את זה, את הלחם הזה, למה שאני אכלתי מהצדדים, כבר לא רצו לאכול, אז הלכו וקנו עוד אחת. זה כאילו כל אחד עושה מה שהוא רוצה, על זה לא היו מקפידים. כי חוץ מדברים האלה לא היו, זה לא היה כמו שאתה רואה היום, לגשת, להביא לך בננות, להביא לך בשרי, להביא לך, היה סטנדרט בבית, ביצה גם היה לוקסוס. לא לכל אחד היה... ואחרי שאמא שלך נפטרה, אז אבא שלך היה יותר בבית או שגם לא? לא, זה שאני מסביר לך, אבא שלי היה יוצא בבוקר מהבית להתפלל, תפקידו היה ללכת להתפלל, לחזור בחזרה, היה מסתובב, אני אראה לך היום, תקף תשתיב לך, לשמוע עוד פעם קדושה, עוד פעם להגיד אמן, עוד פעם, אחר כך היה הולך, אני כבר לא מדבר על המקווה יום יום, ואז הוא היה הולך לאמו, כל יום, לאמא שלו, כיבוד אב ואם אצלו זה היה, לא יכולים להבין את הדבר הזה פעם. הם לא התיישבו על יד בבית, על יד האבא, אם הסבא לא היה אומר שב. היה משהו, כולם, כל הילדים של הסבא היו ככה. ואחר כך הוא הלך לישיבה, חיי עולם. ברגע שלוקחים חיי עולם, אין לך שם עניין עם עיתונים או פוליטיקה. היה לומד, מלמד, ראש ישיבה, מגיד שיעור, תלמידים, כל שנה, כל שנתיים מתרפים שם תלמידים שלו. היה שעות צהריים, אינני זוכר אם הוא היה בא הביתה, כי היו אוכלים במקום שם בחיי עולם. ומי תלמוד תורה חוזר בחזרה, לא הביתה, הולך לבית הכנסת חסידי קרלין. זה סיפור של בין מנחה לערבי. הוא לא היה בין אלו שהוא מרכז בסביבו כמה אנשים, מתחיל לדבר, סיפורים, הפגנות, הוא לא היה לו אף פעם זמן. תמיד היה מוציא ספר, היה קורא, היה לומד, וככה הוא היה יושב אחרי ערבית. כי מה זאת אומרת שלא התפלל אצל הקרלינר? אני אחרי זה אחזור לסבא, אבל אני רוצה בכל זאת לדעת... אז עכשיו אני מסביר לך... על הבית של האמא. אתה זוכר את אמא שלך, יש לך זיכרון ממנה, אתה זוכר אותה פעם מחבקת אותך, פעם שואלת מה שלומך? אמא. תראה, האמא הייתה הרבה חולה, מאוד מאוד חולה, אבל הבאה לילדים, הכל. לא היה לה את היכולת, לא היה לה את האפשרות, ולא היה להם מה לתת. אבל לתת אפשר לחבק. אני מחבק, חיבוק של אמא תמיד היה. תמיד היה חיבוק. האמא אהבה את הילדים, אהבה את הילדים. אבל היא לא היה לה מה לתת. אבל אתה זוכר פעם שמחה בבית? שוב פעם, מה נקרא? זיכרון אחד של שמחה, אתה זוכר? אז מה נקרא? צחוק, שמחה עם אמא. תראה, זה לא... עד כמה שזכור לי, לא. לא, תמיד אנחנו סבלנו. מה סבלנו? שהאמא חולה, בוא נגיד שאני זוכר שהיינו נוסעים, היינו בחברון, היינו נוסעים למקומות לקבר רחל לבכות, רוב הזמן בבכי. עכשיו, גם לא היה לה בבית, היא רצתה לתת, מה תיתן? וגם הדרישה, היה לנו מושג כמו שהיום להחליף חולצה. אם אתה רוצה חולצה,
המרק, הופכים את הצווארות, תופרים את זה מצד הזה, תופרים את זה מצד הזה. היית גרף. אם זה היה שלך, או של האבא, היית יכול לגרוף אותם מכל הצדדים. כל צד היה חור. המכבס. האמא. הייתי באים הביתה, היה אוכל? היא הייתה דואגת לארוחה? עוד פעם, מה נקרא ארוחה? מה נקרא ארוחה? בטח שהיה ארוחה. ארוחה, מה הייתה ארוחה? היה מרק. היה ירקות. היית בן 14, היה לך צריך להיות זיכרון מהאימא, אבל לא רואה שום זיכרון. אז אני מסביר לך. אימאי. כאילו לא טכני, זיכרון אימאי, פעם בכית שמישהו הרביץ לך בחוץ ואמא שלך גוננה עליך. כן, אז שהייתי מקבל מכות בחדר. כשהייתי מקבל מכות בחדר, אני לא הייתי אחד בין הצדיקים יותר, הרבי גם לא היה אחד בין הטובים, והרבי זה לא כמו שהיום, הרבי היה מרביץ מכות רצח, כן, על כל דבר. ואני תמיד חשבתי שאבא שלי הוא אחד מהראשי ישיבה שם בחיי עולם, יהיה לי פרוטקציה. אז שהחליפו את המורים מדי פעם בפעם, כל שנה, כיתות, אני תמיד רציתי להיות על יד הראשון, על יד הרבי, על יד המורה, קראו לו המלמד. נו, ומה אני אגיד לך, שכל פעם שהיינו יכולים להציק לו בכל מיני סוגי דברים, אתן לך דוגמה, הוא היה מביא ביות כאלה ולרחל, מה הם מבינים? לא באו להגיד לי תבוא לחתונה, לא באו להגיד לי, אבל תראה, עזרו לו מהחסידים, עזרו לו מהקהילה, עזרו לו הכל, לא עזרה כלכלית, עזרו לו, דחפו אותו כאילו שאסור להיות בבית לבד. הוא התחתן, הוא הביא אותה הביתה. היא הייתה מה? היא הייתה אלמנה? היא הייתה אלמנה, בלי ילדים, אישה בלי ילדים, ואופי לא טוב, אופי רע. כלפי כולם, שפרינצה כבר לא הייתה בבית, שפרינצה התחתנה, ואני הייתי בחור שהבנתי, אבל על מה להתנגד, על שהוא יביא אותה הביתה, לא יביא הביתה, לא השאלה הזו, אבל שמרתי מרחק ממנה, היא גם פחדה ממנה, והשתדלתי משהו להיות פחות בבית, שלא יהיה בבית ישראל? אז גרנו בבית ישראל, כן. כי בבית, איפה שאמא נפטרה, הבית נהרס, הכל התמוטט, אין בית. אנחנו גרנו בבית. איפה באיזה מקום זה היה? במי שרים, אני אראה לך, כל הבית נעלם. הוא ממש קרס, הבית, לא נשאר שום דבר מהבית. עכשיו תראה, הילדות, הן היו אומללות. האמא שלך, רבקה, רחל, למה? היא הייתה אישה. תראה, אולי, כמו שאומרים שילדות לא הבינו את הכל ועשו דברים אולי דווקא, כי אני לא יכול להגיד לך מה בדיוק, כי אני כמעט ולא הייתי בבית. אבל הם סבלו, היא הייתה יכולה לעבור, לתת אוכל, כך, ולהם היא דרגה, היא לא נתנה. למה? היא לא נתנת להם אוכל. היא הייתה אישה, אפשר להגיד רעה כלפי ילדים. איתי לא היו עניינים, לא לטוב ולא לרע. ולמה לך לא היה קשר איתם? משום שאני הייתי כבר יותר מבוגר. לא איתם, למה עם האחיות שלך לא היה לך קשר? למה לא היה? היה קשר? היה לי קשר, אבל גם כן עזבתי את הבית. הייתי צעיר. עזבתי את הבית והתחלתי להסתובב, התחלתי להשתלק גם כן מהקהילה של